חופש הדת והפולחן היא זכות בסיסית שכל גבר נהנה ממנה, אך זכות זו אינה מוקנית לנשים המבקשות להתפלל בכותל כשהן עטופות בטלית. אנחנו מודרות באופן עקבי מהכותל המערבי וממקומות אחרים במרחב הציבורי שנחשבים מקומות אורתודוקסיים או שיש בהם שליטה אורתודוקסית, ואנחנו עומדות על זכותנו להיות שם ולהתפלל כשוות. נשות הכותל, עמותה שהוקמה על מנת לאפשר לנשים לממש את זכותן לחופש הפולחן, מנסה מדי ראש חודש לשבור את המוסכמות והאיסורים ולקיים תפילה על פי אמונתן. כל ראש חודש אנחנו מגיעות לכותל, אנחנו יכולות להגיע למאות, ואנחנו מתעטפות בתליתות שלנו, ואנחנו מתפללות בכל רם, שחרית והלל. לצערנו, אסור לנו לגעת בספר תורה, יש 100 ספרי תורה בכותל, לנו אסור לגעת באפילו אחד מהם, כך שאנחנו צריכות להביא ספר תורה מהבית וללכת לקרוא רחוק מהכותל באיזה אתר ארכיאולוגי בסביבה. כיום תפילתן של נשות הכותל נאסרת מחשש לפגיעה ברגשות שאר המתפללים. אני לא רוצה לקיים פה דיון הלכתי. האם מותר על פי הלכה או אסור על פי הלכה, זה ממש לא נוגע לעניין הזה כאן לגבי הכותל המערבי. כאן בכותל המערבי אנחנו צריכים לנהוג כמו מנהג של בית אבא. לא לבלוט, לא להביא למצב, לגרום לפגיעה ברגשות של אחרים. אי אפשר לאפשר את המצב הזה. ברוך שעשני כרצונו.